97-88, רוצה להתאושש על חשבונה של מכבי חיפה, ואני רוצה את כדור טובה, ואלה חדשות טובות מבחינתה של בציונה, כאשר רקואנקו פותח כך, לא צלף באחוזים מרשימים במיוחד באותו הפסד לאשדוד, 2-7 בלבד, את המשחק הזה הוא פותח עם שלושה. לא עם מכבי חיפה עכשיו, הגיעה לאחר רצף בניצחונות השני של העונה, לאחר הניצחון הבקיע על נהריה, בינתיים הכנסת כדור טובה של ים סורקי, לא עושה מזה נקודות, ודן על הריבה. נארס איתו, דן משחרר את זה לגוט, לוויתי, שוב גוט, הזמן להתקפה הזאת, גוט פרצל אותו כדי להוציא עברה ראשונה, ג'ייסון. ציון הערב ללא ליאור קררה, סובל ברגישות בברך, גם נגדו שבת, לא עומד לרשותו של נדב זילברשטיין למשחק הזה. נברך את נדב זילברשטיין, אלוף טרי בליגת התיכונים, עוד היום עם אלימת הגימנסיה הריאלית, נכה בראשון לציון. והנה האיש לפניו, רוצה להשלים דאבל היום. נראה שהוא כבר ניער ממנו את ידי הניצחון ההוא, והוא כבר ממוקד מטרה לקראת הניצחון הבא. את השתיים והכדור הזה אצל ורגס למכבי חיפה שמחפש את נקודות ראשונות לערב זה. סורקין ליאן. יאן לסורקין. זה יפה, דוויפי. מחטיא את החלקה השנייה הרצופה שלו. מוציא בעצמו על הריבאונד ולימונד יוביל את ההתקפה הזו מנגד. לדן. קוק מבקש. ורגס עליו. וואן קוק. עוצר, זורק, מחטיא. ריבאונד סורקין. שוואנה רוצה התקפה מהירה של הקבוצה שלו, זה בדיוק מה שהוא מקבל מוורגס וקולמנארס. גרגורי וורגס, גבירותיי ורבותיי. חושב פשוט מפחיד. כמה חיכוך בחיפה בתחילת העונה הזאת שיזכיר את וורגס של הקדנציות הקודמות. זה בהחלט מה שאנחנו רואים עכשיו. עכשיו אנחנו רואים הרנות של קולמנארס והצג שמסיים את זה נהדר. וציונה סופגת כאן ארבע מהירות לאחר עיבוד הכדור הזה. נארס מנסה ללחוץ שם את דן שמשתחרר היטב. ומוציא את העבירה מהאיש הגדול של חיפה. חשוב לתפת הכדור הזאת של מסטר קולמנארס. סאקס מסיים זאת באלגנטיות. אנחנו עם פתרון נקודה במכבי חיפה, 4-3. שתי דקות לתוך המפגש הזה. לימונד, לדן, לוקח את השלשת הדן, מחטיא אותה. סיואנה רוצה התקפה מהירה, פעם הכדור קצת רוח ליאן, זה לא מפריע לו לקחת את השרשה הזאת ונקלוע אותה. ג'יימס יאנג, 23 נקודות, אלו במשחק ההוא נגד נהריה, פתח אותו גם נהדר. הוביל את הליגה בנקודות לדקה, יש לא מעט שחקנים כאן שמובילים בדברים לדקה משתי הקבוצות. אנחנו כמובן נתייחס אליהם ככל שהשידור הזה יתקדם, זהו לימונד עכשיו. 5 שניות להתקפה הזאת, לימונד רואה שעון, לוקח את הזריקה. זה לא דומה לכלום, הכדור הזה ישן חיפה. לאור רביב לימונד. אני מקבל עכשיו את החסימה מכל מנארס, קצת מחפש שם את האיש הפנוי, מוצא אותו בפינה, אבל זו החטאה של סאקס ל-3. שוב דן על הריבאונד. לימונד, נכנס יפה, היה יפה עוד יותר. ולא תשמעות ערב גם לרביב לימונד. ורגס מהר מאוד לקולמנארס. קולמנארס מוציא את זה, יאנג לוקח, יאנג מחטיא. סורקין מנסה לתקן, אבל הכדור בורח לו. והוא איתי מוציא את זה לרביב לימונד. גוט! את זה. נארס שמאבד את זה לטל דן, וטל דן בצפון, ואנחנו בשוויון 7. גם טל דן מצטרף לחבורת העולים, אבל איפה הירידה להגנה של נס ציונה? ורגס לא שואל את זה, רק נהנה ואומר תודה. כל הנקודות של מכבי חיפה הגיעו כתוצאה מהנקודות המתפרצות, זה עוד אחד מהדגישים שסיואנה שם לקראת המשחק הזה, כך שמענו. שבינתיים כולם מחטיא את זה. אלכס יאנג מנגד, מכניס את זה בין שניים לקולמנארס שמעביר מאחורי הגב. אז קולמנארס הענק העדין.
נקודות. חיפה מתלמיד במעבר. רימונה. עוד עיבוד כדור. ורגס. פעם לימונד מצליח להתערב, ורגס עם נגיעה טובה וקולמנרס מסיים גם את זה. שיתוף הפעולה הזה בין ורגס וקולמנרס הוא משהו שנס ציונה לא מצליחה להתמודד איתו בפתיחת המשחק. עד בחצי הדרך ברבע הראשון. לימונד, לוקח את זה. מחתים. הוא מאפה רגלו, אבל חוזר ליאן. סורקין, זיר ליאן. אין זמן להתקפה. ורגס. זואנה מצביע שם על סורקין. אבל קולמנרס שם שם לידי וויטי, אבל יהיו. צג זה כמובן, אנחנו עם חילוף במכבי חיפה, יונתן מור מצטרף למשחק. כמו של קולמנרס שלא מבין, זה גם פרצוף לא מבין. אנחנו רואים את הנקודות הללו שחשבו לסקוט צג. 15-7 מכבי חיפה. ורגס בטייפ שוב מנסה. זה פוגע ברגלו של האיש הגדול. יפו עם נקודות ראשונות להערב. נקודות התקפים גם לנקודות האור נגד אשדוד עם 16 נקודות או 8 ריבאונדים. בינתיים חילופים בשתי הקבוצות. יאן מוציא את העבירה שם מיגוד ילך אל קו האונשין נפגע בפנימה שם ג'יימס יאן משוכלה שם משהו של גולן גוד די, זה לא לבחור את השחקן המצטיין של הערב, אחת מיני רבות שיהיו לכם, אבל למה לחכות? תבחרו את השחקן שנחל את עיניכם, אחד מכם גם יזכה בשובר. פוש, אבון! פוש, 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 פוש! עכשיו יבדקו על קוק, הוא שמונה כבר מוצא את עצמה, קוק לוקח את זה, מחטיא, וורקמן על הריבאון, נס ציונה לא מצליחה לספק או לייצר נקודות יותר נכון, במיוחד מהשלוש אחת משש מהטווח הזה, ורגס מהצד השני, כמה שבולט את היעילות שלו והקטלניות שלו, לעומת מה שאנחנו רואים מהיריבה, התוצאה לפניכם 19-9 למכבי חיפה, כאשר אנחנו 3-59 לסיום הרבע הראשון, והאוהדים הללו שעשו את הדרך הארוכה מהכרמל ללב למושבה, נהנים ממה שהם רואים, במיוחד מהאיש הזה, גרגורי ורגס, פותח את המשחק הזה עם 4 נקודות ו3 אסיסטים. מספר הודעות, מיד חוזרים, ערב הכדורסל של ישראל. שומעים.
כאן אצלנו 3:59 לסיום הרבע הראשון, זמן נהדר לחזור לאשדוד. אקרמן, שידור שלך. ג'רמי הולוול גם הוא עם דקות ראשונות לערב זה, מחליף את גולן גוט. וויטי. הולוול, פישר. לימונד. הולוול. יש שם את הנתיב על סורקין. את זה, מחטיא. הצד השני זהו לימונד, קוק. חזרה ללימונד, וויתי, הוא סורקין. וויתי עובר, העבירה של האיש החיפאי. ורגס יורד לספסל, ראשונה הערב, גיל אמיתי. נכנס במקומו, ודף וויזי על קו העונשין. דווקא מהגבוהים שיותר מצטיינים מהטווח הזה וויזי, 71% עונתיים, קולע את הראשונה. את הזריקה הזאת. פישר. האם זו עבירה שנייה של רומן סורקין? אחר. הוא יפנה את מקומו עכשיו ליאנג שחוזר. רומן סורקין. האם שלושה ריבאונדים ללא נקודות. כאשר אנחנו רואים את קורי פישר על קו העונשין. של הרבע הראשון, לא הרבה השתנה מאז הפעם האחרונה שהייתם אצלנו, מלבד נקודות של נציונה מצליחה לגרד מקו העונשין, אבל הרבע הזה ירוק מאוד, 21-12 למכבי חיפה,
לרובי ורגס, האיש האחראי על כך אולי יותר מכל על הספסל כרגע לטובת גיל אמיתי, אבל הקבוצה שלו מסתדרת גם בלעדיו. שבינתיים ים לא מצליח להכניס את הכדור הזה, וזהו לימונד מהצד השני, עושה נקודות קלות. אולי נציונה מצליח לפתח איזה מיני מומנטום, כאשר ורגס על הספסל החיפאי. זהו וורקמן, נסעת. אמיתי. נכנס פנימה, מעביר את זה ליונתן מור, התאה יפה של מור, מחזיר את זה לעמיתי, אבל הוא לא מצליח לייצר מכך נקודות, וקוק לוקח את זה. ניסיונה מהצד השני, יופי של כדור של פישר להולווי, זה כבר נראה הרבה יותר טוב מהצד הכתום, נקודות ראשונות לערב זה לג'רד הולווי. ניסיונה מפסיקה לנסות לצלוף מחוץ לקשת, לאחר שמתוך שבעה ניסיונות רק אחד שכזה צלח. זה היה הראשון שבהם מיד לקואן קוק, והגיבון הזה מסתדר לה כאשר בינתיים אמיתי מזה תנועה יפה של יונתן מור. מור וסאץ מפריעים שם אחד לשני, ונס ציונה מהצד השני רוצה להקוד שוב עם פישר שמכניס את זה נהדר לג'רמי הולוול. נס ציונה בשעה טובה מצטרפת למשחק הזה, גם דניאל סיואנה רואה את זה, את קריצת ה-9-0 של הכתומים, מזיק פסק זמן. ועל רקע המהלך הנהדר הזה של פישר את הולוול, נחזיר את השידור לאולם הקריה ולאסף אקרמן. סאקס, יאנג, אמיתי ווורקמן, זו החמישייה הירוקה. חצי של ווילי וורקמן, אחר מסירה לא טובה של גיל אמיתי. הוא כדור. זאת יש שתיים לתת. איתי מנסה לעשות לנו פה חיסון ממוקד. אני מתנצל על מה שאמרתי קודם, הייתה מסירה נפלאה גיל. בבקשה, אל תערוב אותנו עם הכדור. תודה. השם ישמור. כדור אצל נסיונה עכשיו אצל פישר. פישר לדן. דן לוקח את זה, מחטיא. וכך מסיים לו רבע ראשון, רבע שאפשר לחלק אותו לשני חלקים, עם גרגורי ורגס, מכבי חיפה רצה כאן, בלי גרגורי ורגס, נס ציונה רצה כאן, תוצאה לפניכם, 21-18, ירוק.
הבא, אקרמן רבע שני עומד לצאת לדרך כאן, מכבי חיפה 21, נס ציונה 18. מכבי חיפה חוזרת עם גרגורי ורגה, זו הבשורה הגדולה, ממש ניתן היה לראות באופן מובהק איך היא משחקת איתו ואיך היא משחקת בלעדיו ברבע הראשון. וורקמן, יאנג, סקס וקולמנרס משלימים את החמישייה. נס ציונה, אלו הם פישר, לימונד, דן, הולוול וויתי. רק דקואן קוק פתח את המשחק עבור הכתומים, פותח את הרבע הזה על הספסל. זהו ורגס למכבי חיפה, נכנס את זה לוורקמן, וורקמן מוציא את זה לסארקס, הכדור הזה נכנס. סקוט סאקס עם הנקודות, 7 נקודות סך הכל יש לו, מוביל נכון לעכשיו את קלי הירוקים. בצד השני זהו לימונד. פישר, תרבות טובה של סאקס, הצליח להשאיר את הכדור בפרקט אבל לא בידיים של החברים שלו. לימונד ינסה להניש מהשלוש, לא עושה את זה, פישר לוקח את הריבאונד הארוך, נכנס, מטה, זורק וקולע. יופי של מהלך של קורי פישר. מה? חזרה לפישר. ארגס עד כה הערב, 4 אסיסטים, 4 נקודות, בעיקר שליטה ביד רמה. באופן לא מאוד מפתיע במשחק של הירוקים. עכשיו מוציא את זה החוצה לוורקמן, וורקמן נכנס, מוצא שם את הנתיב, אבל לא את הנקודות. וויטי עם הריבאונד, פישר מהצד השני ללימונד. הלוואל, לדן. דן עוצר, חושב, וויטי, וורקמן עליו, יש שם מיסמאץ'. באים לעזור, זה יוצא לדן, ענת כדור טובה של נס ציונה שמסתיימת בנקודות האלה של הולוול. הלך נהדר של החבורה של זילברשטיין, וגם הולוול עם 7 נקודות, שלושה הראשונה שלו מהערב. רק נקודה למכבי חיפה. ענת אלמור מיד יחזור לשורות הירוקים כאשר קולמנרס משאיר את זה לסאקס. 4 שניות לזרוק, אז זה מה שהוא עושה, וקולע. זה מין ערב כזה של סקוט סאקס, אפשר להרגיש את זה, ראינו ערבים כאלה שלו עד כה העונה. שיחק לא פחות מ-36 דקות באותו ניצחון על נהריה, כאשר בינתיים איבוד כדור של לימונד ווורקמן מהצד השני. הנה התיקון של ג'יימס יאנג. טוב הוא כתוב למקרה שטעיתם, האוהדים של מכבי חיפה עושים את הרעש בזכות מיתרי קולה בלבד. הולוול עוצר, זורק, מחטיא. זיבושטיין לא מת על הזריקה הזאת בלשון המטה. הצד השני זהו ג'יימס יאנג. להגיד שסואן מת על הזריקה הזאת, זה גם לא יהיה קצת נכנע לאמת. זה משחק קצת מתבלגן. הנה החילוף, יונתן מור מחליף את וורקמן, כאשר דניאל סואנה מביט, אפשר לומר בסיפור כמו על המשחק של קבוצתו, למעט נפילות קטנות פה ושם. חיפה בתקופה נהדרת, 6 ניצחונות בתשעת משחקי האחרונים. לימונה. לדן. פישר. הולוול. יוצר את המגע. אין אנד אאוט. יאנג לוורגס. וורגס שועט. די, הלך הכדור, זהו דן מהצד השני, מאחורי הגב לפישר. פישר מאבד כאמור, לא דקות שעושות כבוד לאף אחת מהקבוצות מבחינת הסדר במשחק. אין שם עבירת חצי, הכדור של קולמנרס, וחסימה של וויטי. ובואו נרגע קצת, דל דן, עבירה של ורגס. בואו ניקח נשימה כולנו, רצף של איבודי כדור וטעויות, זריקות לא טובות, ושני המאמנים עם הרבה מאוד מה לומר לשחקנים שלהם, כאשר בינתיים טל דן טועד שם לעבירה בלתי ספורטיבית של גרגורי ורגס. בלתי, עבירה בלתי ספורטיבית, לא השריקה. בואו נראה את זה שוב. אפשר לשרוק על בלתי ספורטיבית, לא בדיוק הלך לכדור גרגורי ורגס.
אם זה פוגע בסיכוייו להיות השחקן המצטיין, אתם מחליטים, תקחו את השחקן המצטיין שלכם, אחד מכם גם יזכה לשובר. קורי פישר, זה טוב בפיגור 3, 28, 25 למכבי חיפה, שמנצל שם בעיטה של קולבן ארס. לא, סעד נוסף 5 נקודות לפישר. שוב רק נקודה לאירוקים. ורגס. לקולבן ארס, קולבן ארס מוציא את זה ליאנג, זורק את זה, קולע את זה, לא משאירים את ג'יימס יאנג ככה. השנייה ליאנג הערב, שחקן הראשון בשתי הקבוצות שמגיע לספורות כפולות עם 10 נקודות. לימונד, הולוול, לא כל כך. ליאנג מהצד השני למור, כדור קצת קשה, מור מגיע, מחזיר לו את זה, אין עבירה, אבל יש שם איזשהו עיבוד קטן בין וויתי ליאנג על הפרקט. כדור כבר בצד השני בידיו של רביב לימונד שקולע את זה. נס ציונה לא נותן את החיפה לברוח. לימונד רושם את השלשה שלו, ראשונה שלו לערב. בור מחזיר מהצד השני. מי מכם שעוקבים אחרי ספיק אנד רול פודקאסט הכדורסל שלנו, יודעים שיונתן מור, השחקן הישראלי, בעל האחוז הטוב ביותר לשלוש בעשור החולף. פחות מכך, 53.7% בין 2010 ל-2019. שלושה ראשונה של הערב של מור, כאשר בינתיים בנס ציונה דקואן קוק, עוד שחקן שיודע דבר או שניים לגבי לקלוע מחוץ לקשת, חוזר על חשבונו של פישר. לב המושבה, כאשר הדומיננטיות החיפאית שראינו במיוחד במתפרצת ברבע הראשון מתכזזת לה ומתאזנת לה ברבע הזה. ורגס, הוא יודע לבחור את הסריקות שלו. גרגורי ורגס, הוא עם שלשה ראשונה להערב, 7 נקודות סך הכל, נוסיף לך 5 אסיסטים. מה שכן, צריך מאוד להיזהר מבינתי ספורטיבית נוספת. מצד השני הולוול לא מצליח לאזן. זהו ג'יימס יאנג, מוציא את העבר. נקודות אין, עבירה יש. ורגס, הנה הנס שלו. ואת ההזדמנות, לא מאסס לרגע. דקה האחרונה של מחצית ראשונה בדרייבין, גיל חוזרים אליך. Thank you.
ג'יימס יאנג גם כן מפתח לעצמו שורה סטטיסטית נעה למדי ככל שהמחצית הזאת מתקדמת, והוא מעלה את קבוצתו ליתרון 7 כעת, 41-34. חיפה אומנם הולכת לקו פחות מנס ציונה, אך בינתיים לא משאירה אף נקודה מהטווח הזה. זהו גוד? מור מחליק שם, גוט אולי מתבלבל מזה קצת. הדור הזה צריך להיות שמכבי חיפה, כן? קולמנארס, לוורגס. וורגס מאחורי הגב לקולמנארס שמוציא את זה ליאנג שקולע. הקטר הירוק דוהר באולם לב המושבה ועולה ליתרון 10, 44-34. ריצת 8-0. ואנחנו בפסק זמן של סיפושטיין. שלוש דקות אחרונות של רבע שני, לימונד לטל דן, וויתי, גוט וקוק משלימים את החמישייה, זהו דן, עובר יפה, אולי יפה לא פחות. שמונה נקודות הערב לדן. מור. אחלה יונתן מור. שלושה שנייה שלו. מונד קוק מחטיא את זה, מור על הריבאונד, וורגס נחשף שם על ידי קוק, כדור ראשון של חיפה עם 9 שניות ראשון הזריקות. פסק זמן, דניאל סאואנה להפיק את המיטב מהמהלך הזה.
עכשיו עבירה טכנית לספסל של נס ציונה, ששולח את סקוט סאגז לקו העונשין. פעם ראשונה שהוא מבקר שם הערב. תודה רבה אקרמן, אנחנו עם זריקת עונשין מוצלחת של סקוט סאגז לאחר עבירה טכנית לספסל של נס ציונה. זה רק מגדיל את הפער ל-12 נקודות, הרבה בזכות האיש שבתמונה, גרגורי ורגס. שולט ביד רמה במשחק של הקבוצה שלו הערב, 7.5 אסיסטים, הכדור הזה שלו מגיע לסאגס. בזמן ההתקפה הזאת, 9 שניות מעכשיו. סאגס עם גוט, עוצר, זורק, מחטיא. כדור נס ציונה. גם האנרגיות קצת ירדו בקבוצה של זילברשטיין, גם באולם כאן צריך לומר את האמת. אדם בינתיים עובר, מוציא את האווירה ועושה את הנקודות. והנה אדם שבהחלט יכול להחזיר את האנרגיות הללו, טל דן, 10 נקודות, השחקן הראשון בנס ציונה, שמגיע לספרות כפולות, נוסיף לכך 3 ריבאונדים ו3 אסיסטים, המצטיין במדעי הכתומים במחצית הזאת. ילך עכשיו לקו העונשין, שזו משימה קצת פחות פשוטה עבורו. 31% עונתי, מנקודות 3 חטיפות, מוסיף על הדרך, כאמור משחק טוב מאוד של טל דן, כאשר אנחנו עם אזהרות נוספות לגבי קימות כאלה ואחרות, ואם יש משהו שלא עושים אחרי האזהרה זה בדיוק מה שראינו עכשיו, אבל הכל בסדר. טל דן מחטיא את העונשין, שתי נקודות יהיו כאן. אז נס ציונה מוציאה את המיטב מהמהלך הזה, אלו נקודות של טיגואן קוק. 48-40 למכבי חיפה, קו החצי לסיום המחצית הראשונה. קולמן ארס, סאגס, סאגס עובר, מחליף צעד. איזה מהלך של סקוט סאגס, הרבה מאוד כדורסל לבחור הזה. הערב יש לו גם 12 נקודות, קבוצה שלו יש שוב ויתרון דו ספרתי. לימונד דן, עוד מהלך של סל ועבירה. אשר איזה מורמה קטנה כאן ביציע, אבל העניינים נרגעו כך נראה. טל דן, נפתי גם את זאת, אבל גם הכדור הזה נשאר של נס ציונה. זהו קוק, יוצא לגוט, וגוט מחטיא את זה. הכדור הזה יהיה של חיפה. ורגס וורקמן, מחזיר לוורגס. יאנג בא לקבל, לימונד, 5 שניות להתקפה הזאת, הנה העבירה של לימונד. עבירה שנייה של רביב לימונד, נס ציונה יש עוד 2 לתת, אשר יהיו 14 שניות חדשות למכבי חיפה. יונתן מו, יחזור במקומו של קולמנארס, סורקין על וורקמן, ונס ציונה, קורי פישר במקומו של רביב לימונד. בקצב ספיגה יותר חמור בזה שהיה לה בהפסד כאן לאשדוד, ובמשחק ההוא לא אהבו את קצב הספיגה. סאגס לסורקין, 7 שניות לזרוק, זהו ורגס, 5 שניות, 4 שניות, 3 שניות, 2 שניות, גרגורי ורגס מחטיא. הוא של נס ציונה, גם לחיפה יש עבירה לתת. פעם קודמת שהיה לה את המצב הזה להסתיים בבלתי ספורטיבית, בדיוק בסיטואציה הזאת, ורגס צריך מאוד להיזהר כאן. דן מוציא את זה לגוט, מחזיר את זה לדן. יש עוד זמן לזריקה האחרונה של ורגס, לא בזמן ולא בפנים. כך מסיימת למחצית ראשונה. מכבי חיפה 50, נס ציונה 42. בוא נגיד שיחסית זה משקף את מה שראינו, כי היו דקות שבהם מכבי חיפה הייתה בלתי ניתנת לעצירה, היו דקות שבהן היא עשתה לא מעט שטויות. בסך הכל נס ציונה בעיקר צריכה לחשוב איך היא יוצרת הגנתית את
שחקני מכבי חיפה, כאשר נדב זילברשטיין מתאם מקבל גם טכנית, והאווירה כאן מתחילה להתחמם. הזמן מצוין להזכיר לכם את החידה שלנו. מי הקבוצה שקולעת את כמות הנקודות הרבה ביותר בביתה? שימו לב לשאלה. תשובות לפניכם, אחת מהן נכונה, בחרו בה, אחד מכם גם יזכה בשובר. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש.
אחת, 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 שתיים. חוט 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 חוט
תודה רבה אקרמן, אכן המחצית השנייה עומדת לצאת כאן לדרך, 50-42 למכבי חיפה. אנחנו חוזרים עם עבירה טכנית כפי שאמרנו. ותקופתו של נדב זילברשטיין, מאמן נס ציונה, סקוט סאקס, על קו העונשין, וכך נפתחת המחצית הזאת. סאקס סך הכל עומד עד כה על 13 נקודות. כדור עכשיו מיטל דן ועושה את הנקודות. רבי חיפה עם ורגס, יאן, סאקס, סורקין וקולמנארס, אותה חמישה שבחרת המשחק גם כן. סורקין לוורגס. זהו יאן. ציונה כבר כנראה למדה להכיר את המהלכים הללו שהניסו את הפעם אחר פעם במחצית הראשונה. זה רק קצת שקופה של ורגס, הוא נגד זהו פישר שמכניס את זה לוויתי ישר שניים עליו, זה גם משהו שראינו לאורך כל המחצית הראשונה. 9 שניות להתקפה הזאת, פישר עוצר, זורק, מחטיא, ריבון ירוק. ורגס עם כדור ארוך לוויתי, מהיר, וויתי מנסה לעבור שם את דן, מוציא את העבירה לדרך. השנייה של טל דן, גם רואים מחצית ראשונה טובה מאוד, 12 קולות, 4 ריבאונדים, 4 אסיסטים ו4 חטיפות. עכשיו גם יש לו עבירה על סורקין. אנחנו שוב מזמינים אתכם לבחור את השחקן המצטיין לערב זה, פרטים מופיעים לפניכם כעת, אחד מכם גם יזכה בשובר מתנה. ההטבעה הזאת, מהצד השני, ים קצת משתולל, לימונד מוציא את זה לטל דן, שיחה של טל דן, הכדור הזה יש חיפה. יותר ממחצית מהנקודות של מכבי חיפה בערב זה.
קוק קולע מהצד השני, אין כל כך הגנות בשלב הזה. לא שבמחצית הראשונה ראינו איזה מצוגת ברזל. אפרופו ברזל, הנה רומן סורקין. שהמחצית הזאת תראה אחרת מבחינתו. עונד בעוד זה מדבר, רומן סורקין מבצע את עבירתו השלישית. וויל ווקמן ייכנס עכשיו במקום. שמענו נכון, אבל אנחנו נגיד כי זה מה ששמענו. יכול להיות שסורני אמר עכשיו רוטמן יהיה מרבה רגליים, זה ההוראה שעדיין לא שמענו לילה לשחקן. אנחנו ננסה לבדוק את העניין הזה בסיום. אבל כך או כך, עם שתי הרגליים שאנחנו רואים רוטמן נכנס לפרקט כאשר רבי לימונד קולע את הזריקה הראשונה. חיפה ללא החטאה מקו העונשין, כמעט חמש שכאלה לנס ציונה. במידה מסוימת אפשר לומר שגם זה לשחק תפקיד בפער שאנחנו רואים לפנינו, אותו 7-8 נקודות יציל כבר דקות ארוכות עוד מאז הרבע השני. ורגס מכניס את זה לקולמנארס של האיש הגדול. קולמנארס עם 10 נקודות. אז הנה אסיסט צ'י לגרגורי ורגס. זהו לימונד. דן מוציא את זה לשלשה שנכנסת לקורי פישר. גם זה תחום שנציונה לא הצטיינה בו במחצית הראשונה. שלשה רביעית שלהם סך הכל הערב מתוך 20 ניסיונות. באחוזים אתם יכולים לראות, זה לא מחמיא. סאקס בינתיים, לא נעים לו, אז הוא מאזן את זה מהצד השני. בוא נראה מה נציונה מצליחה לייצר כאן עם לימונד לדן. לא במושא שאנחנו רואים את זה היום, את האין-אנאוט האלה הקטנים של נס ציונה. מסכל מאוד, מיוחד עם הצד השני. ג'יימס זה הגעה מהניש כאן, לא עושה זאת. והזיקות האלה לשלוש לא עושות טוב במכבי חיפה כרגע. הוא בפנים רוצה להניש והם רוצים לעבירה מפרטס. חוזרים לדרייבים, גיל ברק, הפועל תל אביב, גלבוע גליל. קשה שם מול וורקמן, מוציא את זה לטל דן. טל דן יהיה חייב לזרוק, איכשהו זה נכנס לו לטל דן. האם זה הסל משנה המומנטום? לא כשיש ג'יימס יאנג. איזה מהלך של ורגס ושל יאנג. מכבי חיפה לא נותנת הזדמנות לנס ציונה. וואו. העבירה היא של רביב לימונד. זו העבירה שלישית שלו. ג'יימס יאנג עם 17 נקודות שיכולות להפוך עכשיו ל-18. גרגורי ורגס. תמשיך להיות ממש טוב. 10
10 אסיסטים הערב, יש עוד הרבה מאוד זמן לשחק. ג'ק זיאנג 4-4 מקו העונשין, סוזו 5-5 55-57 למכבי חיפה. ורגס, וואו, וואו, ורגס ויונתן מור, עוד פעם אחת, וואו. פשוט לשבת ולראות את גרגורי ורגס מחלק כדורים כל היום. זו גם עבירה רביעית של רביב לימונד. אולי הצריקת העונשין, והאם יש לנו כאן נקודת מפנה. גולן גוט חוזר בנס ציונה לימונד. פישר. קוק. פישר. עבירה של ורגס. עבירה שלישית של ורגס. אקרמן, ברוכים הבאים למופע של גרגורי ורגס. 11 אסיסטים, כל אחד יותר יפה מהשני. מוסיף לכך 7 נקודות. הוא הסיבה העיקרית לכך שהקבוצה שלו ביתרון 9 כאן על נס ציונה, 68-57. רביב לימונד עם 4 עבירות, זו עוד בעיה שיש לכתומים. ומחתים הרבה מהעונשין, זו עוד בעיה שיש לכתומים. 7-14. לעומת מאזן מושלם של מכבי חיפה מהקו, משהו צריך להשתנות בנס ציונה לקראת הרבע הרביעי, עדיף כבר לקראת סיום הרבע הזה. ורגס למור, מחטיא את זה, ורגס לוקח את הריבאונד. ורגס ניסה להכניס לקולמנארס, איך שזה מגיע לווקמן, חוזר לקולמנארס, מישהו צריך לזרוק, זה יהיה מור. הלך קדימה. של היום לווילי וורקמן, 2 נקודות סך הכל ב-10 דקות וקצת. פישר, הולוול, גימור, עבר. דבר ראשונה של יונתן מור. ועד זאת השם היום 9 נקודות, מוסיף 3 ריבאונדים, 2-5 מחוץ לקשת. הולוול חוזר אל קו העונשין, מחצית ראשונה טובה מאוד של ג'רמי הולוול, ומחצית השנייה פחות, עולה את הראשונה, כאשר אנחנו רואים את ג'יימס יאנג, שעומד לחזור בחיפה, קלה מוביל של חיפה עם 18 נקודות יאנג. קונים את הלונשין השנייה של הולוול, שנכנס. יאנג נכנס על סאקס. 33 נקודות משותפות ליאנג וסאקס ביחד. שתיים הרבה בסיום הרבע השלישי, הכדור אצל ליונתן מור, קולמנארס. ורגס משתחל שם נהדר. לא מצליח לייצר בזה נקודות. פישר מהצד השני. יש עבירה. יש עבירה ויש חסימה מדהימה של ג'יימס יאנג על הדרך. את זה. צד המעליב ג'יימס יאנג, נוסיף עוד שהגעה על הדרך. פישר על הקו. דווקא הוא פחות, אומנם החטיא אחת, אבל לא מאחרים העיקרים למאזן ה...
הרוע של נציון המקרב העונשין הערב. קורי פישר גולע גם את הראשונה. מונטיטו שחקן נהדר, 93% וחצי מהקו. האם זה מספיק כדי לבחר לשחקן המצטיין? סופקאמי, אבל הבחירה שלכם. אחד יסכה בשובר מתנן. זה מה שמכבי חיפה יודעת לעשות במשחק הזה. ורגס למור, מור לוורקמן, וורקמן ליאנג. יאנג פנוי לגמרי. זו מהפעמים הבודדות שיאנג פנוי לא מסיים בשלשה. אולי בהזדמנות השנייה? כן, כמובן. לג'יימס יאנג לא נותנים הזדמנות שנייה, כי הוא מעניש, זו השלשה הרביעית שלו הערב. 21 נקודות סך הכל. איש לוהט לאחרונה. מכבי חיפה ביתרון 10 דקה וחצי לסיום הרבע השלישי. גולן גוט. אין עבירה, יש כדור, יש גם זמן. קוק, ייקח את זה, מחטיא את זה. קולמנרס מהצד השני ליאנג, יאנג. מרגיש חם, אז לא מתווכחים איתו, ג'יימס יאנג. לא עוצר. 23 נקודות, 9 ריבאונדים. לועדים הירוקים ביציע, יש לא מעט סיבות להיות מרוצים. של המשחק הזה עומד להיכנס אל הרבע הרביעי. הולווין, קולט! ג'רמי הולווין. מוריד ל-10, ורגס מהצד השני. לא מהר לשום מקום, סקוט סאגז עומד לחזור בחיפה. לא מסוען, נרד, נחזיר אותו לספסל. 8 שניות להתקפה של ורגס. נחזיר את זה. הרשלנית הזאת של קולמנרס. הוא הזה של נציונה יוצא מהפקעת, נכנס לוויטי, נכנס להולוול. הולוול קולע. אין עבירות לתת. 8 הפרש לחיפה, שוב הפער היציב הזה שאיכשהו תמיד שואף לאיזון. זהו ורגס. 5 שניות, 4 שניות, 3 שניות, 2 שניות, שנייה אחרונה. יוצאת זריקה ויוצאות נקודות לווילי וורקמן. שופטים יבדקו האם אכן, אבל נראה שזה היה בזמן. מכבי חיפה יורדת מעודדת מאוד להפסקה בין הרביעים, 75-65. נס ציונה תצטרך לשנות לא מעט דברים כדי להפוך כאן את התוצאה ברבע הרביעי. וורקמן בהחלט זורק בזמן לדעתי. אקרמן, חוזרים אליך באשדוד.
רץ אל הדרך עם נסטו קולמנארס. סוצץ. את זה, מחטיא את זה. זה רמז לבאות. חוזר לגולן גוד, פנוי לגמרי. זה קולה גולן גוד. נקודות ראשונות הערב בשעה טובה לגולן גוד. דן אפילו שאתה לא משתגע על השריקה הזאת ג'נזיה קפנו אחר המאזן שלו מהמשיל רגע עומד על 5-5 סכנת של 76 זה מנדים, זה אמור להתיישר מתישהו מתיים לא שריקה שישית, גם היא בפנים ג'יימס יאן, ועלות הנור מפנה את הנורו לסורקין. אלדן, סיבה, דיבולוויל. קוק, פישר, קוק, הנה זה בא. קוק, קוק. לצמצם עוד קצת עם גולן גוט! איזה גוט, כדור השנני של גוט ורגס נארס סובב יפה מאוד אלטן דן
קולה נסטו קולמנארס, 12 נקודות, 10 ריבאונדים, סוליד. כל עובד מהצד השני, מי את זה? יוקוק, שקולה, וגואלקו, מקרב את נציונה עוד קצת, זה רק 3, זה פוזיישן 1, קשה, לא נכנסת, יש ריבאונד של ווקמן, אין נקודות, והכדור הזה יהיה כתוב. האם זה הרגע שבו נס ציונה מתעשתת? זה לא קרה מתחילת המשחק, צריך לומר את האמת, קיצות קטנות פה ושם, אבל שינוי מומנטום מוחלט עדיין לא ראינו. אולי הרבע הרביעי מסמל את השינוי, אותו רבע היה ארור מבחינת נס ציונה נגד אשדוד. מתאפי חבורה במשחק הזה נגד מכבי חיפה. גלדן הוא זה שיוציא את הכדור. פישר, הולוול וגוט משלים את החמישייה בירוד. וורקמן, כתום כמובן, וורקמן, ורגס, סאגס, קולמנארס, מור. את הכדור לפישר. פישר, קולמנארס, לקחת כל הסעד, זה מה שהוא עושה. פישר, משאיר את זה לטלדן, וזה רק נקודה הפרש. 79, 78. הזאת, למה? האם נס ציונה עולה עכשיו ביתרון? לקואנקו, הוא אחראי על היתרון הקודם של נס ציונה שהיה 3-0 ועכשיו הוא 80-79. לקואנקו לא היה שם לאורך רוב חלקי המשחק שצריך אותו, הוא מגיע ונס ציונה ביתרון, זה משהו שלא אמרנו אז שעוד היה אור בחוץ. 80-79, 5-59 לסיום המשחק. אנחנו עם פסק זמן של מכבי חיפה. הנה הסטטיסטיקה של הרבע הרביעי, ועל הרקע שלה נזכיר לכם את החידה שלנו, מי הקבוצה עם כמות הנקודות הרבה ביותר בבית. הנה היא עולה לפניכם, ביחו את התשובה הנכונה, אחד מכם יזכה בשוב 4 קטן. בסוף שעון, ורגס בלברה מוציא זריקה, מחטיא אותה. הולווי. 80-79 נס ציונה, גרגורי ורגס מחטיא בסוף שעון עבור מכבי חיפה. נס ציונה יכולה להגדיל את היתרון שלה עכשיו. וזה מה שהיא עושה עם קורי פישר. זה משחק אחר, זה משחק חדש, וזה רבע שמכבי חיפה
לא מגיעה אליו בינתיים, פשוט לא כאן. ג'יימס יאנג עם ארבע עבירות על הפרקט, הוא עכשיו עם הכדור והוא מוציא את העבירה. סואנה מבין שעכשיו הוא צריך את כל התותחים הכבדים והוא זורק גם את יאנג למערכה. זו עבירה רביעית של טל דן על הדרך. אנחנו עם חילופים בירוק, סורקין על מור, מיד ייכנס גם סאקס. ג'יימס יאנג עד כה מקו העונשין, 7 זריקות, 7 קליות, 25 נקודות סך הכל הערב ליאנג. לא מחטיא מהקו, שוב, שחקן של 76% עונתיים מהטווח הזה. היום משהו עובד לו. זאת בחוץ, אז הנה לכל דבר טוב יהיה סוף, הריבאונד של טל דן. זהו קוק, עובר את וורקמן, ויש נקודות. וקואן קוק, 17 נקודות. עשר מתוכן רק ברבע הזה. הוא האיש שאחראי יותר מכל למהפך שאנחנו רואים במשחק הזה, אבל יש עוד הרבה מאוד כדורסל לשחק כאן, ורק 5 הפרש. ורגס לסורקין, סורקין קולע! איזו שלשה גדולה של רומן סורקין, השנייה שלו הערב. מעט מצנן את ההתלהבות הכתומה, אבל מכבי חיפה צריכה לצרף לך חצירה. דן לגוט, גוט לוקח את זה וגוט קולע את זה. ארבע דקות, 20 שניות, והולך להיות לנו מעניין כאן, והולך להיות יפה לעין כאן עם אסיסט נהדר נוסף של גרגורי ורגס, 14 במספר, סקס עם 17 נקודות, ושוב 3 לנס ציונה. גוט, הולך כל הדרך, מוציא את זה לדן, פישר, פישר עובר יפה, משאיר לדן, דן מחזיר לפישר, פישר מוציא את זה לאולוול, צריך לזרוק, זה שוב יהיה גוט, וזה שוב יהיה בפנים! גולן גוט, עם שלשה נוספת, וגרגורי ורגס גם נפגע במהלך הזה. נראה שוורגס בסדר, נראה שגוט עוד יותר בסדר בדקות האלה. עם השלשה השלישית שלו, 6 הפרש לנס ציונה. יתרון השיא שלה, והוא מגיע בדיוק בזמן. סורקין אברקס, אנחנו 3.43 לסיום, 91.85 בנס ציונה. סורקין חזרה לוורגס, יאנג הוא פוגע שם ברגל של הולוול. ורגס ים, 6 שניות להתקפה, 5, 4, 3, 2, עבירה של קוק, שנייה שלו של נציון. זהו ורגס ליאן, גוט עליו, יאן לסורקין, 3 שניות לזרוק, שוב מגיעים לסוף שעון, ושוב סורקין, האיש של חיפה. הבגרות שהוא מגלה במשחק שלו, לא רק הערב בכלל. גם זה משהו שצריך להוסיף למשוואה של 3 הדקות האחרונות כאן. 4 לנס ציונה, 91-87, טל דן, טועה. ורגס, לסאקס, סאקס עובר, סאקס זורק, סאקס מחטיא, ריבאונד, גוט. מטרח בחוץ. איזה שטות של גולן, גוט.
זה, כל אורל יודע את זה, גם דן יודע את זה, אין את זה על הפנים של כל אחד מהם. זהו ורגס. סאקס. כדור קצת בורח, כדור הרבה בורח. הפעם זהו פישר שדורך בחוץ, אבל בנסיבות טובות בהרבה. 4.8 זה מה שישאר לכדור הזה של חיפה. יש לו עוד שני פסקי זמן לסיואנה, הוא רואה את זה, הוא חושב שזה זמן טוב לקחת אחד מהם. מתכננת המהלך בארבע שניות ושמונה עשיריות שנותרו. 91-87 לנס ציון. חוזרים לדרייבין, הפועל תל אביב, גלבוע גליל, גיל ברק. חוזרים מפסק הזמן, 2.28 לסיום המשחק, 4.8 לסיום המהלך של מכבי חיפה, ורגס, אגז, יאנג, סורקין וקולמנרס. אגז ולימונד עם חילופי מילים, לימונד נזכיר, 4 עבירות על הספסל, גם דן עם 4 עבירות, גם יאנג עם 4 עבירות. ורגס. צריך להוציא את הכדור, עכשיו מציל לקולמנרס, 4, 3, 2, 1, יאנג, שום דבר, גולן גוט, לפישר, פישר עובר, פישר משאיר להולוול, זו עבירה ואנחנו רוצים לקפוץ לשניות אחרונות לדרייבין, גיל שידור שלך. ראשונה. עוד נקודה של נס ציונה משאירה על הקו. גם השנייה בחוץ. ורגס. הולוול מחטיא את שתי זריקות העונשין, אנחנו כבר עם התקפה של מכבי חיפה מנגד עם גרגורי ורגס, 5 שניות, 4 שניות, 3 שניות, ורגס זורק, ורגס קולע, 2 נקודות הפרש, זה הכל, 91-89, נס ציונה, טל דן. קומנרס לא נותן לקוק לזוז שם, עכשיו קוק משתחרר, לא מאוד נוח. צריך לקחת את קולמנרס, עובר אותו יפה מאוד, דקואן קוק, איזה מהלך של דקואן קוק! מכבי חיפה רוצה להניש מנגד במהירות, אבל נס ציונה יורדת יפה להגנה, אנחנו עם 4 הפרש, אנחנו עם סאקס, מצליח לעבור, עבירה on the floor, לא החלטה שבמכבי חיפה אוהבים, אבל זוהי ההחלטה, היא נכונה גם. לא היו כאן שתי זריקות. נסיונה גם ככה עובר דלימית כמובן. 93-89, נסיונה, סקוט סאקס. נזכיר, חיפה עם 13-14 מהקו הערב. סאקס אחראי על 2 מתוכן. סקוט סאקס סך הכל העונה עומד על 75%. הערב
בפנים. אחר הכדור הזה יבטרו למשחק דקה ב-24 שניות. סאקס קולע גם את השנייה, 2 הפרש. דן עם סורקין יוצא את גוט. גוט יוצא את סורקין מולו, תקפה הזאת קועה. קוק זורק קועה, האם מכבי חיפה חוזרת עכשיו ליתרון? האם היא משווה את התוצאה עם ורגס? יאנג, ג'יימס יאנג ניסה להוציא עבירה, יצא לו זריקה עקומה, והכדור של נס ציונה. אנחנו בתוך הדקה האחרונה כבר עם פישר. קורי פישר, תופעה חשובה עכשיו של הכתומים, 9 שניות נותרו לה. פישר, זה הולך לקוק, זה הולך לגוט, וזה נכנס, גול לגוט עם שלשה אדירה, 96-91, 26 שניות, לא בטוח שזה מספיק לחיפה. תראו את הנעת הכדור הזאת, וגוט, הייתה לו מחצית ראשונה לא טובה, אבא דני נמצא כאן ביציע, תפס אותו לשיחה, ובמחצית הזאת זהו גולן גוט אחר, 4-6-3, כל אחת יותר חשובה מהשנייה, וזו נכון לעכשיו החשובה מכולן, 96-91. רבע רביעי פשוט נהדר של נס ציונה, מכבי חיפה לא מצליחה למצוא לו תשובות. 31-16 תוצאת הרבע, 7 שלשות ברבע הזה לנס ציונה. כשאתה נשאר במשחק לכל אורכו, רבע רביעי טוב יכול לעשות את ההבדל. נס ציונה למדה את זה על בשרה מהצד המפסיד למכבי אשדוד, רחוקה 26 שניות מללמוד את זה מהצד המנצח. 5 שניות לסוף הדרייבין, אנחנו עם גיל ברק. אוקיי, אנחנו מיד נעבור לשם, אנחנו עם הכדור הזה של מכבי חיפה. זהו ורגס, סאקס, סורקין, יאנג וקולמנארס. ורגס ליאנג, יאנג לוקח את זה, יאנג מכתיר את זה, כדור נס ציונה. והאם זה סוף הסיפור מבחינתה של מכבי חיפה? רוגמן חוזר על יאנג. חיפה יש שתי עבירות לתת. נראה איך הם חוטפים את הכדור הזה, מנסים את הלחץ, רוקמן ניסה ונגע. תראו את התפיסה הזאת של ורגס, והוא מפלרטט כאן עם הבלתי ספורטיבית, ונזכיר שכבר יש לו אחת. נעדכן אתכם שהפועל תל אביב מנצחת את גלבוע גליל, וכאן אצלנו רוצים לבדוק האם זו עבירה בלתי ספורטיבית, כי אם זו בלתי ספורטיבית גרגורי ורגס מסיים את המשחק. מבט ראשון נראה היה שלא היה שם ניסיון ללכת לכדור, הייתה שם תפיסה די בוטה בגופייה. בואו נראה את זה שוב. הנה ורגס והנה פישר. ספורטיבי זה לא.
ספורטיבי זה לא. גרגורי ורגס מסיים את המשחק עם עבירה בלתי ספורטיבית שנייה, 9.14 אסיסטים. משחק נהדר של ורגס, אבל צריך לומר את האמת, גם בלי העבירה הזאת ככל הנראה הוא לא יכול היה להושיע את מכבי חיפה. קורי פישר על קו העונשין, כך או כך. 13 נקודות הערב לפישר, מוסיף לכך 6 אסיסטים. 304 מהקו. כשהולך אז הולך, בנס ציונה, שלא הייתה חברה של קו העונשין לאורך כל הערב הזה, שזה חשוב, אז פישר קולה את שתיהם, מעלה את קבוצתו ל-98-91. בדרך לניצחון חשוב שיענה אותה למאזן חיובי. שבעה ניצחונות ושישה הפסדים. הנה העבירה האחרונה שיש לחיפה לתת. של יאנק וגם יאנק מסיים את המשחק עם 5 עבירות. אז הנה שני השחקנים המצטיינים של מכבי חיפה במשחק הזה. ורגס ויאנק. שקלה 26 נקודות. נוסיף 9 ריבאונדים, אבל גם הוא, כמו חברו לקבוצה, מסיים את המשחק כמה שניות מוקדם מהצפוי, עם 5 עבירות. דמור על הפרקט בחיפה. הנה קוק, האיש של הרבע הרביעי, הוא ובוט ביחד, צריך לומר זאת. ששלוש שניות לזרוק, אז הוא ינסה להוסיף עוד אחת לרזומה, לא נכנס, וזהו זה. היא לא הייתה שם במשך 3 רבעים, אבל היא הייתה שם כשזה היה חשוב, וזה מספיק לה כדי לנצח את המשחק הזה, רבע רביעי מפלצתי של ההתקפה של נס ציונה, וניצחון גדול, 98-91, נס ציונה עולה למאזן חיובי, מכבי חיפה עם הפסד כואב, הפסד של פספוס, הפסד שהיא תצטרך ללמוד ממנו. וואן קוק עם רבע רביעי נהדר, מוביל את קלעי נס ציונה עם 19 נקודות. הולוול, טל דן, פישר, גוט, כולם מספרות כפולות. ציון לשבח לגוט על רבע רביעי מופלא, 4-6-3. ג'יימס יאנג כאמור הוביל את מכבי חיפה את קלעיה עם 26 נקודות.